רבה. אני מאוד שמח שאנחנו שוב יחד בכנס ויכולים להתחבר ולהשיג מה שכל כך רוצים, מה שמצפה כל אחד ואחד. מי זה נקרא הוא, איך להשיג אותו ומתי יהיה לנו הזדמנות לזה. הם אמרו שהיה לנו הזדמנות כזאת פעם ראשונה לפני 3,500 שנה במגדל בבל, שכל האנושות הייתה יחד וגילו את המשבר הכללי. אני צריך לדעת למה זה קורה, של כל דבר ודבר, הסיבה של הכל. אני צריך לראות סביב העולם הזה, איך הכל מתחיל ונגמר סביב כל דבר ודבר, איך מקושרים דברים יחד. מה קורה? בלי זה רע לי. כך בנויה הנשמה שלנו, שהיא מתחילה עכשיו להתגלות. דוקטור לייטמן, בזכותך, בזכותך כל הדבר העצום והאדיר הזה פה, בעולם. בזכותך, דוקטור, אתה העברת לנו, אתה מכיר אישית את מי שאתה מכיר, משוחח, לא אנחנו, דרכך, הרב לייטמן, אנחנו מקבלים וקיבלנו ונקבל את כל החוזק והחוסן וההתעוררות של הנקודות שבלב, למי שלא התעוררו, והתעוררו. לכן, תרשה לי לברך אותך באריכות ימים. C'est la famille que j'ai attendue toute ma vie.
המשפחה שחיכיתי לה כל החיים. נכון להיות בקר בימי. המשפחה שאיתה אני רוצה להיות. יחד כנחד. הרגע הזה. Alfin ha llegado. הרגע הזה הגיע. El vernos todos aquí juntos. לראות את כולם יחד. En esta hermandad. בחברות הזאת. Sin barreras. בלי גבולות. Como un solo hombre. כמו אדם אחד. Con un solo corazón. לב אחד. Llegamos juntos. נתפלים ביחד. השם שלי דילמאס, באתי מטורקיה. Elimizde tuttuğumuz bayraklar farklı. הדגלים שאנחנו מחזיקים בידיים שונים. Dini inancımız farklı. האמונות שלנו שונות. Kültürlerimiz farklı. תרבויות שלנו שונות. Fakat hepimizin tek gerçek bir amacı var. יש לכולנו מטרה אמיתית אחת. Manevi bir kapta birleşmek. להתחבר בכלי רוחני אחד. Bunu yapabiliriz. אנחנו יכולים לעשות את זה. Bunu yapmalıyız. אנחנו מוכרחים לעשות את זה. Başka hiçbir seçeneğimiz yok. אין לנו שום חירה אחרת. Hep beraber yapmalıyız. Kullanalım bir yakadır o seyirci. Akut, akut. מאושר שאני נולדתי בדור שאפשר לפרסם חוכמת הקבלה, אפשר ליישם חוכמת הקבלה, ואנחנו באמת אלו שעושים זאת. וכמו שאנחנו רואים כאן, הרבה חברים גם כן רואים אותם על מסכי טלוויזיה מכל העולם. כך אנחנו מקווה שאנחנו נראה, באמת נראה, כל הנשמות האלה הקרובים, שמי האדם הראשון ועד, דרך כל האבות שלנו, דרך כל המקובלים הגדולים גם כן נמצאים איתנו, מחזיקים אותנו על ידי. שאבא זה חיבור, אתה ואני, קשורים אחד לשני, עכשיו ביחד הולכים.
אני מרגיש אותם כזרים, רק את אתם. אתם זה הרצונות דאחיו שלי. Yeah.
הרסת את הקהל. תוציא כבר את הקבוצה. טוב, בקיצור, קבלו את קבוצת אוסטרליה וניו זילנד. להיות במקום אחד, תחת מנהיג אחד, וברוח גבורה, למעלה בגבול האנושי, הם עומדים איתם נגד כל השמים עליהם, ובטח שהם אנשים אמיצי לב, בעלי רוח תקיפה, והחלטתם הזה היא נחושה, בלי לזוז אף פסיח עד אחורני. והם לוחמים ממדרגה הראשונה, שאוכלים במלחמת היצר עד עטפת הדמה האחרונה. ובנה גם ובנה, ביחד ביחד עבוד, ביחד ביחד עבוד, כמה נעש בערב, נעשה ונשמע אהבת הזולת, האהבה, האהבה, כמה נעש במטרת נעלה, והאר!
Thank you.